לפני שנתחיל, אני רק רוצה להודות תודה ענקית לכל חברי המועדון שתומכים בערוץ, ותודה מיוחדת לדרגות ביצת עין שהשמות כרגע על המסך. שוב, תודה ענקית, אתם ממש עוזרים לי להמשיך עם הערוץ. אם אתם גם רוצים להצטרף למועדון הביצים, אז יש קישור בתור הסרטון. וכמובן, אל תשכחו ללכת לחנות הפרלמנטום, יש לנו עכשיו קפוצ'ונים, אבל לא נשאר הרבה מהמלאי, אז תמהרו לפני שיגמרו. ואולי תקנו לעצמכם עוד איזה כובע או חולצה או משהו מגניב, תשתמשו בקוד טובוף כדי לקבל 10% הנחה, ויאללה, בואו נתחיל בפרק. שלום, אוקיי, אנחנו פרק שלוש מדברים, אנחנו בסרטון חדש של הפרלמנט, ואנחנו הולכים להמשיך. וכל שאתם רואים, יש לי ארמור, שכנראה לא יחזיק הרבה זמן, זה ארמור מאיירון, רק הנעליים מדיימון. זה הנעליים של הארמור הסופי שלי, אוקיי? אני כבר אמרתי את זה, עדיין לא עשיתי את הארמור דיימון שאתם כל כך רוצים שאני אעשה. מה שכן, יש לי מנדינג על הפיקקס הזה, של הפורצ'ון, קודם לא היה לי. שמתי מנדינג, גם פאוור, היה לי פליים הוספתי? לא זוכר שהיה לזה. קיצר, יש לי סופר קשת עכשיו. אני צריך רק עוד Unbreaking 2, אני לא יודע איפה אני אשיג את זה. קניתי עוד מנדינג! יש לי פה שרפנס כדי לשים לחרב, אבל זה יקר לי קצת. הנה, שימו לב. זה 15 רמות, אני לא יודע, אני רוצה לשים לחרב עוד דברים, אבל זה מתחיל להיות לי יקר, אז אני צריך להשיג רמות מתישהו. ואני רוצה לקנות עוד מנדינג וזה, ולהתחיל להתכונן כדי להכין את השמופר דופר ארמור. הפרק הזה הולך להיות קצת יותר צ'יל, אוקיי, אנחנו לא הולכים לעשות יותר מדי, אבל מה שאנחנו כן נעשה יהיה לא פחות חשוב משאר הפרקים. אז בואו נראה, קודם כל, אני אעשה לכם סיור קטן בעיר, כי יש פה הרבה דברים שהשתנו, ואני כן רוצה שתדעו מה הולך אצלנו פה. בואו נראה. אז קודם כל, אני יוצא מכאן, יש לנו את ה-PFC מן הסתם, החנות שלי, והבניין הענק של חווי, שחצי סיים אותו. הוא רוצה לשים בפנים מלא וילג'רים. הוא רוצה לשים סוגים של וילג'רים לפי קומות, אבל בינתיים זה חלול. אין פה כלום, הוא בנה את הקירות ושכח את הרצפות. אוקיי, ואם נצא מכאן ונמשיך לשם, יש לנו את הפסל החדש של אלרום, שפסטו בנה. אז אם תסתכלו, אנחנו צריכים להוסיף לו פה כניסה סודית לבפנים. בוא נראה, אם אני שובר כאן, כן, אפשר לעשות פה איזה מקום סודי בכיף. בינתיים אני אסתיר את זה, שלא יהיה לאחרים רעיונות. שכחתי להראות שם משהו. אז פה, ארי התחיל לשטח פה את הארקן, ואת כל האזור, הוא רוצה לעשות פה זירת PvP נראה לי, ואינטרס שלי זה לעזור לו לשטח פה הכל, אז אני אדבר איתו, ואני כן רוצה שנסדר כאן, כי אם אני אעזור לו, אני אוכל לקחת חומרים לחנות, ואם הוא יעשה את זה לבד, הוא כבר, אני רואה, יש פה דאבל צ'סט, ומפוצץ פה דירט, כן, בטח יש לו עוד מלא קאבלסטון בזה, ואם הוא ימשיך ככה, הוא לא יצטרך, אף אחד לא יקנה ממני, כי פשוט ארי יחלק לכולם חומרים מתנה, אז מה שאני אעשה, זה אני אעזור לו, ואני אקח לעצמי גם חומרים, ואז חלק ילכו לחנות, ואז כולנו נהיה מרוצים. בעיקר אני. אוקיי, אני ממשיך מפה. יש פה את הבית של חידו, אני לא חושב שהראינו אותו מתישהו. זה פשוט, כן, סגנון חידו, זה פשוט ריבוע אחד גדול, בלי יותר מדי. שימו לב, אוקיי, זה בית של חידו, ריבוע, וזה הבית של ניסן. שימו לב להבדל בארכיטקטורה. אוקיי, ואני חושב שטיטו הוסיף כספות בבנק. אני לא זוכר אם ראיתי, כן, נראה לי ראיתי את זה. צריך לעלות פה. אני לא אוהב את הבנק, אני לא אוהב את הייצור, יש פה מדרגות באמצע, אני לא אוהב את זה. בכל מקרה, הנה, יש לנו פה, כן, יש לנו פה כספות. אני אחד מהם, פה שלטים. יש פה עוד למעלה? יש פה עוד למעלה. ניסן בולס, בוא נראה מה מחביא פה. אוקיי, כלום. אין לנו אנדר צ'סטים, אז פתאום כספות זה רעיון טוב. יש מצב שאני אדבר איתו, אני אשיג לעצמי איזה כספת. ובואו נראה, אני רוצה ללכת לשם עכשיו. ממש פה ליד חוות העצים, איפה שהכבשים, שצריך לסדר פה הכל, כי יש פה הרבה מאוד חורים. יו, זה מתחרז. אז יש לנו כאן את מה שטימבלס בונה, זה זירת... גם סדירת ספליף נראה לי. הוא לא כזה סיים, הוא עדיין בונה את זה, אז אין לי יותר מדי מה להראות. ואני לא רוצה גם לעשות את הספוילרים, אז אני לא אתקרב. אבל בגדול, כן, זה הולך להיות פה זירה. אני חושב שמכרית העתיק מתאים לסטריון. אז אילנו, הולך להיות לנו שתי זירות תכלס. וואו, תראו, העיר מפה נראית מצוין עם כל הבניינים בזה. ממש נראה כמו עיר. אולי פה צריך להוסיף משהו. מפה רואים כזה... את הפסל הזה. אוקיי, בכל מקרה, אני רוצה עכשיו להשיג, אוקיי, אמרלדים, כי יש לי, אין לי, בקושי יש לי, כאילו, ואני רוצה לקנות עוד מנדינג שיהיה לי, בשביל ארמור, שלום, זה סתיו? אוי, זה סטינגר, מה? אוי, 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 רביץ לי. אוקיי, סטינגר פה. בכל מקרה, רגע, יש פה ויליג'ר של שיבולת, שאני זוכר שממש כיף לעשות איתו טריידים, בואו נראה, פה למטה, הפורטל עדיין לא עובד, אוי, נו. רק גזמנדו פותח פורטלים, אני לא יודע איך הוא עושה זה. אוקיי, רגע, אוקיי, הנה הוויליג'ר. אז מה הוא מביא לי? אני יכול להביא לו מקלות. נכון, אני הירו אוף דה ויליג'. אני גיבור הכפר. אוי, שיט, יש לי רק 13 דקות. אוקיי, הולך לגמרי, עשיתי את זה לנצח. אוקיי, אז מקלות, הוא מביא לי אמרלד. מקסימום אני אעשה עוד רייד.
פלינט הוא מביא לי אמרלד, סטרינג הוא מביא לי אמרלד. אני חושב שאני יכול להשתמש בכל הסטרינג שתרמתי לצצונט. יש גם את החוות הכבישים, אבל עד שאני אגיע לשם. מקסימום אני אחזיר לצצונט אחרי זה, בואו נראה אם יש להם בכלל. בואו נראה. או, יופי, יש פה מלא סטרינג. אני חושב שזה יספיק, כי הולך להיגמר לו גם ככה, הטרייד הזה. אני צריך גם מקלות, תכלס, אם מישהו יש לו עץ, גם שאני אוכל להחזיר לו, יהיה מצוין. טוב, אין לי זמן, יאללה, בוא נחליף את הסטרינג, ואחרי זה נראה מאוד. וזה וויליג'ר מטורף, בעיקר עם ה-Ear of the Village. מהר, תביא לי את כל האמרלדים שלך. עוד. וואה, אוקיי. או, הנה, נגמר לו. אוקיי, אז בקושי השתמשתי. יש לי 19 אמרלדים. אני חושב שאני צריך לעשות רייד, כי אני רוצה גם Ear of the Village בשביל לקלוט המנדינג. אז רגע, בוא נחזיר את הסטרינג פה לצצונט. אני צריך עץ. איפה אני משיג עץ? כמה זמן נשאר לי? 11 דקות. אוקיי, מהר. בוא נחזיר לפה את זה. מקלות, עץ, איפה יש עץ? בוא נפלוש לבית של מישהו. טורבו, אני אחזיר לך את העץ אחרי זה. יש לו עץ בכלל? יש לו פה... מה זה? יש לו פה מלא שיבולים. שהשיבולת לא יראה את זה. אוקיי, מה יש פה למטה? איפה העץ פה לעזאזן? יש פה עץ, אבל זה ג'ונגל, אני לא רוצה להשתמש בזה. או, הנה עץ, אוקיי, בוא ניקח לו ספרוס. נראה לי זה אמור להספיק בשביל כמה אמרלדים. אוקיי, יופי, יש לנו מקלות. אני אחזיר לו את העץ אחרי זה. או שאני לא אחזיר לו, תלוי איך המחתרת של המיטה תתנהג אליי. אוקיי. ויליג'ר, אני פה. תביא לי כל האמרלדים. קדימה. קדימה. או, עדיין יש לו. אוקיי, נגמרו לי המקלות. יש לי 29, זה, אמרלד. יש לי 10 דקות. אוקיי, זה... אין לי ספרים. מהר, אין ספרים. אני יכול לקנות מנדינג בזמן הזה. אוי, נסטינגר עוד פעם. שלום. היי, מה אתה מרביץ לי? ימניאק. אוקיי, אני חייב להשיג ספר דחוף. מהר, 9 דקות. 9 דקות. ספר, יש לי פה. מה? כל התשובה מבוך. אוקיי, אני אשתמש בספר הזה. יאללה, מהר. חייב להספיק. למה הכל כל כך רחוק בעיר הזאת? למה זה כזה גדול? מהר, זה שם בבניין של הוגיה הזה. אוקיי, אני פה, הוויליג'ר, אל תלך לשום מקום, אני כאן, אני עדיין הגיבור, אל תשכח אותי. מנדינג, 20. מה? לא, מה? לא. זה, מה? זה לא נחשב ספר? או הנה, זה כן נחשב, אז מה הוא מזל לי לה? אוקיי, יופי, בזבזתי בוק של... טוב, יש לנו עוד מנדינג, וואו! יש לי גם בטבעה. בוא נראה, אני חוזר הביתה עכשיו, זה עוד שעתיים הליכה. אנחנו חייבים רכבת עכשיו. העיר הזאת באמת מצדיקה רכבת, זה עיר גדולה. צריכים לעשות משהו מתחת לאדמה. בכל מקרה, בוא נלך רגע לבית שלי. אוקיי, הום סוויט הום. אני רמה 13 כבר. אוקיי, אני חושב שאנחנו נעשה רייד בכל מקרה, היום גולם פה. יופי. אוקיי, אז יש לי פה, עוד מנדינג אחד. יש לי 3 מנדינג, אוקיי. תכלס זה בדיוק כמו שאני... לא, אני צריך גם לחרב. טוב, אני צריך עוד מנדינג אחד בתכלס. השארפנס הזה, טוב, אני אשמור אותו פה בינתיים. אני אשמח גם ללוטינג, שזה גם זה אין לי, בשביל החרב. טוב, לאט לאט אנחנו מרגיעים לעצמנו כזה ציוד חזק. עכשיו אני כן רוצה לעשות, הנה, נגמר לך Ear of the Village עוד מעט. אני רוצה לעשות רייד, רמה גבוהה כזה, כדי שיהיה לי הרבה הנחות לוויליג'רים. אז בוא נלך רגע, כדי מה רגע, אני אלך להשיג עזרה קודם. אוקיי, וחזרנו, וחיפשתי עזרה, וכל מה שמצאתי זה את ניסן, אז נסתפק בזה. אני גם טוב. טוב, יאללה. טוב, צריך להרוג מלא פיליג'רים עם הדגל, כדי שיהיה רייד רמה נורמלית. אני חושב להשתמש בחווה. אתה חושב לחווה? אבל אין פה אחד עם דגל. טוב, בואו נהרוג אותם בחווה. הנה, מצאתי אחד עם דגל. אז אתה הורג או אני הורג? אני אהרוג. וואו, מה זה? כמה יש? אוקיי, רגע, אני לוקח אותם לחווה. וואי. בואו, כנסו. כנסו, נו. הם יורים אחד על השני, מטומטמים. אבל כנס. הוא לא רוצה להיכנס. הם יורים עליי. טוב, אני הורג את אלה שכן נפלו? מה, יש רק אחד פה, מה? אתה הרגת אותם כאילו? לא, הם שוחטים. הם כולם אחריך, נו, אז בואו, תביא אותם לפה, תביא, רוץ פנימה, רוץ. הנה, נפל אחד. אוקיי, יופי, בוא לכאן, שלא יבוא לך, בוא לפה. תראה איזה רכבת. טן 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 טן. אוקיי, עכשיו אתה לוחץ פה, אתה צריך לספור 19, 20, ואז הם במכה אחת מתים. אמורים, כנראה נפלו עוד. הם פה כאלה עם דגל אבל, פה הדגלנים. אוי, הנה בא אחד עם דגל, תהרוג אותו. איפה, אני איפה? למטה. הוא נפל. ממשיכים לבוא כאילו. הרגת אותו? הנה, בית דומין 3. אוקיי, אז אנחנו צריכים להגיע, נהיה לאיזה 5 או משהו כזה. ממשיכים ליפול. אוי, הנה, רגע, לא? אני מנסה להביא לך אחד עם דגל. אוי, לא לראות עליי, לא לראות. יש פה הרבה, אף אחד מהם לא עם דגל. הם רודפים אחריי. אוי, הנה, אחד עם דגל. הוא ממיים. פל. רק שיבוא אליי, הוא טובע פה. לא לראות, אז בוא אותי. הוא עדיין במים. אוי. טוב, אני מפיל לך כמה. סבבה, תדאג אני אטפל בהם. הנה הם נפלים, הנה אחד עם דגל נפל. הנה מלא רגילים. סבבה, עזוב את הכפתור, כי ממשיכים ליפול. עד שלא נפלים כולם זה לא כזה עזור. עוד רגילים. נחפש עוד אחד עם דגל. הנה, רק עוד אחד עם דגל, יש לי ארבע. יופי, עוד אחד אז נהרוג.
הנה, יש לי בטהובן 5. אה, יש לך? אני רכנסתי אחד ושים לב. מה? אוקיי, טוב. אני מושג, אבל יש לך 5. יאללה. בוא נצא פה. פשוט רגע שיפלו. טיפלו, טיפלו. תיקו לנו. טוב, יאללה, בוא לכיפה. אל הכיפה. היה. קיצר, אני צריך Hero of the Village בשביל לקנות מלא כישופים. טוב, יאללה, תתחיל רעיד. אבל צריך את לוויליג'? כנס, כנס לכיפה. לא, לא, כנס לכיפה. יש פה את הוויליג'ר של שיבולת, נראה לי זה מספיק. טוב, יאללה לכיפה. או, התחלנו. וואי, בדיוק התחיל רעיד. איזה קטע. מעניין למה. אני הולך לעמדת תצפית שלי, שזה מעל החנות שלך. הבנתי, אני אטפל פה בצד. מקווה שלא עשו פה ספאון. איפה הם? פה, הנה, הנה הם. איפה הם באים? שם. אני בא. זר. איי, איי, איי. טוב, לא, אני אתקרב, אני רחוק מדי. שלום, היי, אין לי ברוח. טוב, תרוג אותו. אמרל. היי, שלא תוריד אותי בסוף. אתה עומד לי באמצע, זה עוז. איכם אוהבים לרוץ. טוב, יאללה, עשינו, כן, עשינו וייב אחד. מה זה? לא, יש אחד, רגע, מה? אה, הנה, אני רואה אותו. מתחבא. מה? תפגע בו שלא תפגע בי. זוז. הוא החליק למים. אני די גרוע בקשת. טוב, עשינו וייב ראשון. כמה חצים נשארו לי? 50, אוקיי. זה אמור להספיק. יאללה, גל שני. איפה הם? איפה הם? אתם נלמו? בוא נחפש, יאללה. איפה הם? יאללה, מחפשים. בונים, ראיתי פה? תחפש בתוך הכיפה, אני פה. אוי, הנה הם. כן, ראיתי אותו. אה, לך. איך הוא רץ, מה זה? מה זה הספיד הזה? ספיד 80. מישהו בא ועשה לו צ'יטים. תפיק ערוץ. איזה אחד נדבק לאיירון גולם שיש לנו כאן. אוי, נכון, בוא נשים באמת איירון גולם. יש לך איירון? לא, אבל יש לי פומפקין. לא יודע, כמה שזה. לסטינגר? שאפשר לגנוב? אין לטורבו? כבר לקחתי לטורבו את סקוט. תורנו בלי איירון גולם, יאללה. יאללה, הנה, נגמר הרייד, אני מטפל בו. מה נגמר? יש עוד הרד ווייב. אוי ברור. איפה אתה? אני בדרך אליך. אתה יודע איפה אני? נראה לי. אני לא תצפית, לא? אני בתצפית, כן. איפה הם? עוד פעם שם? רציני? אני לא רואה אותם פה. כן, הם פה. יו, הפסיקו להופיע כאן. אוי, זר, זה היה ענק. זר. תראה פה, מה הזומבי קשור? למה עשינו את זה בלילה? זה תמות. אוף, כשאני יורה אליו זה מוריד כאילו את הרמה של הרייד. כן, זה מוריד לכל הרייד. זה מוזר. תבין, הם פה כולם. זוז. באמת? ושאר אחד, איפה הוא? שאלה טובה, אולי בתוך הבית? או, הנה, מצאתי אותו, יורה על איירון גולם. לא, מורצים אותו. לא, איירון גולם. רגע, יש לי. זהו, תיקנתי אותו. היה לי איזה איירון של זומבי זרק לי. יאללה, עוד וייב? עוד וייב. יש עוד שתי וייבס. עוד פעם הם שם? כן, הם פה, יאללה פה. יואו, מקום כזה מעצבן. זר, ימניאק. כולם שם כאילו? הפינה הזאת? אוי, הנה. פייליג'ר. הם כאילו נתפסו על איירון גולם, נראה לי. תמות. לא, עזבו את זה, את איירון גולם. תרוג. זהו? יאללה, עוד וייב, ונראה לי זהו. וייב אחרון, כן. ואז נהיה גיבור הכפר שנית. עוד פעם שם? אוי. הגדול צ'יק פה. זר. כבר תהליתי אותו באש. בוא תפל, בוא. רוץ. אתה יותר מהיר ממנו. פשוט תברח. היי מלא, איפה נפלו עליי קריפה וסקלטון? אוי. זה עם הגרזן, הוריד לי את כל החיים כמעט. בוא תפל בו. פאק בו איזה ריה. זוז כבר. לא, זר. מפחית אותי. למה הוא לא מת? או, הנה, הוא מת. טוב, יאללה, בוא נסיים. תעשה טניס, פינג פונג. זה מה? מה נשאר? תראה, כל הבית של חידו. בוא נשאיר אותם שם. הוא, תסיח את דעתם, אני אכנס ואני ארוג אותם. שלום, בויז. שיט, אני לא פוגע. נו, תפסיקו לזוז. אני עומד. יופי, נשארו עוד שתיים. יאללה. הנה פה אחד. בצד השני, יאללה בו. כן, אי אפשר מפה. יש שם זה. יש שם הרבה זה. אין לי חיים. ברח. אוי, לא, זה האבוקר. הוא, עסקתי ממך לאמרלדים. בעייתיים. כמה הביא לך? לא יודע, יש עוד, יש עוד וייב. אוי, יש עוד דבל? וואי, לי. דבל, זה מחר, אין לי חיים. ברח. הוא עובר דרך כאילו. לא, זה אני מאבקס. נראה, הם הולכים להופיע פה שוב. לא, משם שמעתי אותם. איפה הם? אוי, הנה הם, וואה. שתיים כאלה. שתיים ענקים. מאבקס. אימאלי. תברח. שיט, אין לי חצים. תברח, תנוס על נפשותיך. לא, עזוב אותי, אני הולך להביא חצים. תרוץ. אני רץ איתם, הם לא שמים לב שאני לא איתם. הצבא, אימאלי, הצבא, רץ. לקחתי חצים, יאללה. אוי. יואו, אבקס. נערקתי אותו. מתת? לא, אני אתחבא בתוך הבית של טיטו. אימאלי, הם פותחים דלתות. שיט. מה פותחים דלתות, באמת? מי לימד אותם לפתוח דלתות? מישהו בוגד מאצלנו, לימד אותם. לך. אוי. אלי, מה גרזן? עד עכשיו הם לא ידעו איך לראות, פתאום הם יודעים. אוקיי. הנה, אני בא לטפל בו. את מי הורדת? הורדתי כמה, לא יודע. די, לא, עזור אותי. הנה, בחוץ. אני מת. הם לא יכולים להיכנס לזה בפנים, באופן שהם כאלה גדולים. זהו מהווקסים, הווקסים אחורה. תרוג אותו, תרוג. לך מפה, לך. אוי, בואי לי. אוקיי. אני הורגים אותו ככה. יאללה. או, יופי, אחד מת. אוי, אוי.
פגע מבקס. הוא ניסה לעשות משהו. אוקיי, אתה יודע, בוא, אני אטפל בהם. יש פה טענה כשצריך להרוג עדיין. לאן הוא הולך? אוי, מה תוקף אותי? לא! איי! אני מת, אני חוזר, אני חוזר. שיט, כל הרמות. איי, היה לי איזה 16 רמות, לא יודע כמה היה לי. אוי, הוא עדיין פה, הוא עדיין פה. תחזיק, תחזיק. נשארו שתיים רק, אוי, נשאר אחד. אה, הורדתי אותו במכה. לא, לא, רגע, אירו אוף דה וילג', חכה, חכה, אני רוצה אותו. מה הסקלטון הזה קשה? חכה, אירו אוף דה וילג' שלי, אל תרום. איפה אתה? אני בא, אני בא. איפה הדברים שלי? הנה הם, כאן. אז תן לי להרוג את האחרון בשביל שאני אקבל. כן, כן, אני חושב שאני יודע איפה הוא בו. מה? למה כל נראה לי השארתי אותו בבית, תבדוק. הוא פה? אולי, נכנסתי לבית הזה. או, הנה הוא, הוא בכניסה, תסתכל בכניסה, בוא תראה. יאללה, סיימנו את הרי. או, קיבלתי רוב דבילית, יופי. הנה, רשום שזה לנצח, אז למה פתאום ירד לי קודם אחרי כמה דקות? לא יודע, אולי כי אנחנו מתים. מוזר. טוב, הצלחנו, תודה רבה, ניסן. אני הולך לקנות לעצמי דברים. כן, גם אני. ויאללה ביי. יאללה ביי. טוב, אז תודה רבה שצפית, אני אשים פה את הפרק, אני מקווה שנהנתם. תתנו לייק אם אתם רוצים לראות את הפרקים, תירשמו אם אתם לא רשומים, תעקבו בטוויטר, תשקיעו דוגמה למטה. אם אתם רוצים להצטרף למועדון הביצים, אז יש קישור בתור הסרטון. אם אתם רוצים לקנות מרץ' של הערוץ או של הפרלמנט, גם קישורים בתור הסרטון. תעקבו בטוויטר ובאינסטגרם, ויאללה נתראה בפרק הבא של בו. להתראות.